כן? אבל איפה הבעיה אצלנו? כן? אמרנו, כולנו רוצים להיות אור, נכון? מה קורה שאדם בא רוצה לתת? כמו הדגים הרוחניים שהוא נותן. מה הוא רוצה להיות? מה רוצה להיות? האור, המשפיע, הנותן. מה קורה שאדם מתחיל לתת פעם אחת? ויתנו תרומה, נכון? נגיד עכשיו אתם כולכם היום, יש פרשה, עושים מצווה, עושים תרומה, נכון? מה? מחר בבוקר הולכים לתעשו לכם עוד תרומה. מה תרגישו? אתם פריירים. אם התחלת אותם תרומה. אז לא אמרתי את זה? אני כבר הייתי בסד הזה, אני כבר לא נותן, אני כבר נכוויתי. תשימו לב. כלומר, יש, עד שקם אחד, מה שאומר, ויקחו לי תרומה מכל איש אשר ידמינו ליבו, כי הבורא לא צריך מקליפה של בן אדם לקחת, כי האדם הוא רוצה לקבל, הוא קליפה. כי הגוף זה חומר, פרעה אף פעם לא רוצה לתת. מודעות חומר, זה הרצון לקבל לעצמו, מה פתאום הוא ייתן? אלא הוא, במקום לשמש צינור לאור, כי מה אמרנו באינסוף? גם אני רוצה להיות אור, אני לא מוכן לקבל אם אני לא אהיה משפיע, נכון? אבל כשאני מקבל הזדמנות לעשות השפעה, מה אני מרגיש? אני מתחיל לתת פעם אחת, נכון? פעם השנייה מה אני מרגיש? ברגע שאני בא לתת עוד הפעם, מה, אני קורא לה? מה, אני אתן שימצאו אותי? נכון התחושה הזאת, מכירים את זה? עכשיו, בגלל שאני לא מוכן שינצלו אותי, הוצאתי כבר סיבה, בשביל להצדיק את המצפון שלי, כן? מה, היא לא פראייר. כן? אבל הדאג האמיתי, כמו משה, שהוא דאג, שהוא יודע שהוא בסך הכל רק צינור, כן? שהוא יודע שהעולם המלכות, פה אי אפשר לחיות, אי אפשר להזין מהחומר את הנשמה. אתה לא יכול. אתה לא יכול. אומרים אדם חי מאוכל. ניקח מת, נפח אותו אוכל, יחיה? לא. לא. יש עוד כמה תנאים בדרך. כן? אלא הדג הרוחני מבין שהנפש מזינה את הגוף. כן? וכשאני נותן, אני עולה מעל עולם החומר. אני לא מחובר לעולם החומר. כן? כי מה זה עולם החומר? עולם של דין. מדוע משה רבנו לוקח לו 40 יום? הרי אין זמן תנועה במקום, נכון? למה? למה נכנסו כל הפרשיות האלה? כי משה רבנו הוא אור. כי ברגע שמשה יורד, יש הוצאה לפועל. לכן ברגע שמשה עלה להר, הוא הגיע למה? הוא הגיע לכתר, לדרגה של יחידה. כי על מנת לעשות שינוי בתא הגנטי של האדם הראשון, ששם נזרע זרע של המוות, והוא הכניס שם את הכוח ותיקן את הגן האנושי, שבילה מוות לנצח. כי במתן תורה לא קיבלנו דת. היה בילה מוות לנצח. לשלוט על הכוח של מלאך המוות. אותו הבעיה שהיה בגן האדם הראשון, שנזרע בגן עדן, ביום אכלת ממנו מות תמות. את זה משה ביטל. לא בשביל להביא לנו כמה פסוקים שאנחנו נהיה דתיים. ולכן ברגע שהוא מגיע לכוח של הזרע, שם כל הפוטנציאל קיים, שם קיים הכל, זה אור אינסוף.
שם קיים גם העגל. משה הלך שם לקרוא את הכוח של הזרע. מה אנחנו עשינו? התגלה גם העגל, עשינו את העגל. עכשיו, למה משה לא יורד? כי אם משה יורד, הכוח של הגזרה יוצאת לפועל. לכן, מה עושה משה? כן? הוא נותן לנו תרופה לפני המכה שעומדת להגיע. הוא אומר, תשמע יהודי, תעשה בינתיים את זה, קח את זה, תעשה את זה, תעשה פה, תעשה כאן, תבנה את המגן, למה עוד מעט יהיה מגפה? שברגע שאני יורד, נגמר, הוצאה לפועל. לכן, הפרשיות האלה לא נועדו בשביל עוד פעם התורה באה להכניס, כן, מה אני, פראייר, הנה קח 5 שקל, תעזב אותי, עשיתי מצווה, תרמתי. זו מודעות אינפנטילית שאדם שמחובר לחומר, שייתן אפילו 1,000 שקל לא יעזור לו. זה אותו אדם, מה שאמרנו, שמחובר למכת בכורות, לכוח של הקליפה, כן? שהוא אחוז בקליפה, אבל מחפש גם לאחז בכוח של העולם הרוחני, שיכניס את הברכה בקליפה. זה מה שהיה במצרים, מודעות מצרים. זה מה שבלעם רצה לעשות. להביא קורבנות. האלוהים אוהב צדקות, אוהב תרומות, נכון? מה זה לתת 1,000 שקל בשביל לשתות על הכוח של הברכה של היקום? זה מה שנמצאנו פה. תן 100 שקל, תקבל ברכה. אדם יש לו מחלה, יש לו זה, יש לו סרטן, יש לו מה טיפש? על מה אתה מדבר? מה, אתה יכול להגיד, מה, העולם הרוחני כל כך שוחד, כמו הפוליטיקאים, כמו הדיינים, כמו הרבנים, כמו הזוהר אומר? מה, אתה יכול לשחט את העולם הרוחני? עם מי אתה עושה ביזנס, עסקה? תן לי, לא, פעמיים נותן, לא, זה לא נכון. אני אלך למקום אחר. עסקאות אנשים עושים. לא נראה לי, אני לא עושה להיות פראייר, אני כבר לא נותן. זה כל המודעות בהמה. כשאדם מקבל את המכה, ומקבל את זה, עכשיו תבוא לאנשים בטענות. לכן, על מנת להתחבר באמת לאותו האינטליגנציה, דרך הפרשיות, דרך הזוהר, זה המעלית שלנו, דרך הכוח, על מנת שנוכל גם לבנות את הכלי האמיתי, שעוד מעט אוטוטו יש יציאת מצרים. אנחנו עומדים לצאת סוף סוף לגאולה, לחופש. כן? ולא להיות משובט, כן? וכל מיני סיסמאות, כן? תתכוננו לרעידות אדמה ותבנו מקלטים אטומיים. והגיע לי מכתב, כן? עוד פעם, מסכות גזים, תתכוננו, יש חידוש של מסכות גזים. כן? מי רוצה לחיות בשואה? לא רק זה. חכי עכשיו, קיץ סיפק את החממה, תראה מה, אנשים התבשלו בחוץ. תראה מה קורה, היקום. זאת אומרת, שאומרו שינויים, אני לא האמנתי שעוד בדור שלנו יהיו את השינויים האלה בצורה דרסטית, אנחנו מדברים על זה. שהזוהר מדבר. זה פשוט, זה כבר הגיע לגבול. פה רעידות אדמה מזלזלים, פה זה שם, כלום, הכל תרדמה. לא רק תרדמה. זה בן מזל דגים טיפוסי, כן? שהוא הדק אחד מול השני, שהוא רואה את שני העולמות, אבל בורח מהמציאות, גם מהעולם הזה, גם מהעולם ההוא. הוא חי ממש באוויר. לא נהנה, לא מהעולם הרוחני, לא מהעולם הגשמי. לפחות באלה, אתה לא מכיר בעולם הגשמי, תהנה מהעולם הרוחני. או אתה לא מכיר בעולם הרוחני, תהנה מהעולם הגשמי. אבל אין לך לא את זה ולא את זה, איזה טמבל אתה. איזה טיפש. כאילו אתה לא קיים בכלל, אתה כאילו באוויר. איך אתה יכול להעביר ככה חיים שלמים? אין לך לא עם זה, מפה אחר ולא מפה אחר. לכן,
יש פה כוח. כן? יש פה כוח. האות קוף בא לעזרתנו. מה זה האות קוף? עכשיו תגידו מה זה אות קוף. האות קוף בסוד האותיות היא האות היחידה שיורדת למטה. כן? האות קוף יש לה הגנה, כן? דרך האות צדיק, כי אם כותבים למילה צדיק, מה שאמרנו, הכוח של הדלי, כן? דלי ששופך את המים בעידן הדלי, לתוך דגים. תשימו לב, שהדגים זה הכוח של המים, שהדגים, כן? הוא מקבל את כל האור שלו מהדלי. כן? לכן, צדיק, האות צדיק, יש לה יד, ודי, היא נותנת לה אות קוף. היא שומרת על האות קוף, כלומר, שהיא לא תיפול, לכן היא האות היחידה יורד למטה. חודש אדר, תשימו לב, אוטוטו, מה זה חודש ניסן? פריחה, נכון? האביב פורח, אני מתחיל לפרוח. אבל לפני הפריחה מה יש? שימו לב. אם זרענו בט"ו בשבט, מה יוצא עכשיו בדגים? הזרע, נכון? עכשיו מתחיל לצאת הניצנים. כן? כלומר, ראש השנה עכשיו זרענו, נכון? עכשיו מתחיל לצאת הניצנים. כן? מה זה הניצנים? כן? הניצנים שמתחילים לראות. האות קוף היא האות היחידה שיורדת למטה, נותן לנו כוח אבחון לזהות איפה הברכה, באיזה עומק של קליפה, איפה נמצאת הכוח שלה. היכולת שלנו לחדור בעולם הקליפה ולהוציא מהקליפה את הקדושה. כן? לא רק זה, כן? ברגע שהניצנים מתחילים לצאת החוצה, אותו הזרע מתחיל, כן? לנבוט, כן? מתחיל, עוד אין פריחה, אבל השורשים הראשונים מתחילים להגיע. היכולת שלי לראות, לזהות, כן? שאותו הזרע, אם אין בו שעת נז. מה זה שעת נז? כן? לשון שטן אז. מה זה שטן אז? כן? שני כוחות. כן? שני כוחות שהשדה אנרגיה והיסודות הם לא מתאימים אחד עם השני. היכולת שלי לעשות בירור והפרדה זה כמו שיהיה חקלאי, זורע. עכשיו איך שהוא מתחיל לנבוט, מוציא את כל הקוצים, נכון? מנקה את הכל, מדוע? שלא יהיה לו הפרעה, כן? שהשתיל יהיה לו מוגן, יהיה לו, שיוכל לצמוח. אותו דבר אנחנו. היכולת שלנו לראות, רגע אחד, אני חי חיים מסוימים. נכון, זה אח שלי, זה הבן שלי, זה שלי, אבל